אנחנו רוצים להתפלל. דבר ראשון, מבקשים את הקדוש ברוך הוא, שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. כשאתה פותח את שפתי, בשביל מה אני פותח את שפתי? בשביל להגיד תהילתך. לכן מבקש ממך, תפתח לי אותם, כלומר, תן לי את הבינה, את החשבה הכל. תראה, פסוק זה הוא פתיחה לתפילת הרחש על דרך לאדם מערכי לב ומאדוני מענה לשון. הלב, מחשבה, אני רוצה לבטא משהו משהו, אבל איך לבטא אותה, שידע לבטא אותה בני השם, אז זה מהשם מענה לשון. הקדוש ברוך הוא עוזר לי, כן? נותן לי לדבר, כי אתה רוצה נניח, להבדיל באלפי הבדלות. אתה רוצה להיפגש עם שר, אתה בא, אתה צריך לדעת איך לדבר איתו, כן? המחשבה שלך, אתה מתכנן לך תוכנית מה לדבר איתו. כשאתה פה, אתה בא על ידו, אתה מאבד את הלשון שלך, לא יודע איך להתחיל. אין, לכן, אבל אתה אומר לך, לאדם, מערכי לב, מה תוכניות, משהו. אבל מהשם, מענה לשון לדעת איך לדבר, זה מהשם, עזרת השם צריך הרבה. אבל זה פסוק זה. זה הרב אבו דרהם. אבו דרהם יש לו פירוש, זה מספרד, יש לו פירוש על כל התפילה. ידוע, יש לו גם, מביא אותו בית יוסף הרבה בהלכות. השם שפתי תפתח, מבקש, אנחנו, זה דוד המלך מבקש. שפתי תפתח לבטא כל, מה במה יפתח? לבטא כל מילה וכל אות כתקנה. היום תראה לי כמה אנשים מבטאים יפה, אני שומע. ראשית כל, התפילה של האשכנזים, לפי הדין, אסור לאשכנזי להיות שליח ציבור אצל ספרדי, מפני שהוא עושה את החטא חף, כן? את העין א', איך אנחנו עוברים ביום כיפור? ובכן היה לעין מחמד כל עין, העין היפה הפכו אותה לעין. אומרים את זה בתהיל ביום כיפור, זהו. מוסף של יום כיפור. ביום כיפור. אני אומר להם, הפכתם לנו את העין. והחטא, על חטא שחטאנו לפניך. אומרים אותך. זה רק שני אלה, עוד יש הרבה. הרבה, הם לא יודעים גם לבטא, גם הלשון. אבל הספרדים, היום לצערנו הרב הרבה, לומדים בישיבות האשכנזיות, גם כן מקולקלים. אצלנו, הדור שלנו, שלמד בפרת יוסף, למדנו דקדוק, הייתי במרוקו, מבטאים יפה מאוד את הערב, את המילה, בסוריה מבטאים יפה, עדות המזרח כולם מבטאים יפה. הטורקים התחילו קצת לקלקל האספניולים, מפני שהיו קצת לאירופה, אבל אנחנו מבטאים יפה מאוד את המילים. וזה הלשון, אתה מתפלל להשם, אתה צריך לבטא כל מילה ומילה. ואחרי השם שפתי תפתח, לבטא כל מילה וכל אות כתקנה. ופי, זה יהיה השפתיים, כן? והפה יגיד תהילתך. ההפרש שיש בין שם השם באלף דלת ובין הוויה, כן? כן? יש מקומות כתוב, תשימו לב, הפסוק הזה בעצמו. איך כתוב במשם? השם שפתי תפתח, ויגיד לך, אתה אומר, כתוב בהוויה, ואתה מבטא אותו באותיות אלף דלת נון יוד, כן? כן. ההפרש שיש בין שם השם באלף דלת ובין הוויה, מה ההבדל ביניהם? הוא, כשתהיה כוונת אומרו שהוא אדון הנבראים, ואין הוא מדבר בעד עצמו, אלא הוא מדבר בשם, כן? אז הוא אומר, כתוב הוויה, וכשתהיה כוונת אומרו כנגד עצמו, אדוני, גבירי, ריבוני, כתוב אדנות. איפה תמצא את זה? איפה תמצא? מתי? אפילו המשורר אליך, תקראו את הפסוק. אליך אדוני אקרא ואל אדוני אתחנן. את הראשונה כתובה באותיות הוויה, והשנייה כתובה באלף דלת. זהו. אליך אדוני אקרא ואל אדוני אתחנן. העירה והקיצה, יש עוד פסוק, העירה והקיצה למשפטי, אלוהי ואדוני לריבי. אתה רואה אותו פסוק, זה שני מקומות, שני פסוקים בתהילים. פעם כתוב אלוהי, ואחריו אלוהי ואדוני. מה ההבדל ביניהם? אני אומר לך, הנה. כלומר, אני קורא לך בעבור שאתה אדון כל הנבראים, ובעבור שאתה אדון שלי.
הראשונה הוויה כללית לכל העולם, לכל. ואחר כך אני פונה אליך פני שאתה גם כן שלי. אז עכשיו תתבונו. אליך אדוני יקרא זה כללי, ואדוני אתחנן אני מבקש, זה באלף דלת. זאת אומרת, אני פונה אליך בתור הכלל של כל העולם כולו, ובתור שאתה גם כן אליי, אז אני מבקש ממך, כן? אז הוויה זה כללי ואדנות, כן, ואדנות זה פרטי. אדוני, כן. אתם רואים בפסוק אחד בתהילים, אותו דבר קרה, איך אמר, העירה והקיצה למשפטי, אלוהי ואדוני לריבי. כלומר, אני קורא לך בעבור שאתה אדון כל הנבראים, ובעבור שאתה אדון שלי. וכבר הטבת עליהם בכלל, ואליי בפרט. הקדוש ברוך הוא מטיב לכלל העם בכלל, ופונה אליו בבקשה, פונה אליו. לכן הוא אומר לו, אליך שמקרא כללי בתור שומע את כולם. שומע, ואליו, התחנן, אני מבקש לך, התחנון, אני פרטי ממך. הנה פסוק בתהילים, אתם רואים שני פסוקים הבאנו. עכשיו, מובן מה זה אלוהי ואדוני. זה אבו דרם, בשם רבי שמואל חופני, מה כתוב בדבחח? הבנת מה זה דבחח? אה? לא. ודברי פי חכם, חן. זה רשתבות, כן. כן, כן. עכשיו מתחילים. ויגיתי לדרך, אבל הוא חתן, למה? אל הגדול, הגיבור והנורא. יש שלושה תוארים לקדוש ברוך הוא. הגדול, הגיבור והנורא. אנשי כנסת הגדולה שסידרו את התפילה, תקינו להתחיל אותה בברכת אלוהינו ואלוהי אבותינו. עכשיו את הלחץ, תפילת הלחץ, זו התפילה העיקרית, כן? אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. למה את אלה שפרסמו אלוהותו בעולם? אברהם אבינו בן מח, קירס בוראו, כל זמן עד שגילה את זה, ואחר כך העביר את זה ליצחק בנו, ואחר כך בני שביצחק, באברהם היו לו שני בנים, יצחק וישמעאל, העביר את זה לבנו יצחק, ואותו דבר יצחק, היו לו שני יעקב ועשיו את זה ליעקב. זה בזה, בשלושת האבות האלה, עברה, התחילה מאחד לאחד עד שהגיעה, ואחר כך יעקב ועשיו, עשיו למקום אחד, יעקב לאחד. זהו, זה לכן אומרים, מומן, זהו, אלוהי אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב. רק אלה כמו שקיבלו את התורשה, המשך התורשה. וזה, במובן הדבר, הוא העניין של בירור. מה פירוש בירור? הרי אברהם אבינו, תאר אחווי אברהם ואבי נחור. כולנו, כולנו קובע, ואברהם עדיין מגיעים עד נוח, ונוח עד אדם הראשון. באדם הראשון, כל עולם, כל בני נשמות שבעולם, כולם היו כלולים באחד, וממנו מתחילים להתפרד חלקים, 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 כן. כשמגיעים אנחנו, בדורות היו טובים, כמו נוח היה צדיק, לפני נוח, אדם הראשון היה גדול מאוד, וכשחטא, אז עכשיו התחילה הטוב והרע, צריך להפריד את הטוב מהרע. אם כן, 10 דורות, מאדם עד נוח, בקיצור לא נאריך בהם, התחילו דורות טובים, ואחר כך התחילו לרדת, לרדת, והתחקו את עובדי עבודה זרה, עד שהשחיתו את כל המבט, השחה את הארץ מאלוהים, ואתם על חמאס וכו', אז בא מבול. עכשיו מתחיל עולם חדש, בנוח. נוח בעצמו עכשיו, הוא צדיק, תמים, היה בדורותיו, התעלם את האלוהים, התהלך נוח. הוא לא נאריך על בדורותיו עכשיו. אבל עכשיו יש לו 3 בנים, שמחה ויפת. גם באלה עכשיו מתחיל הבירור, הנשמתי הטהור, יש שם מכאן וחם ויפת מכאן. אנחנו כולנו שמים נקראים, כן? אז זה יתברר, חלק יפת, אתם תקראו, חם זה חם אבי כנען, ויפת גם כן נתאום ממנו אחרים, שם היה הכי טוב. עכשיו מי בני שם עשה עצמו? עכשיו עוד בירור בנפש שלו, אילם ואשור ארפחסד ורוד וארם, ואנחנו לא, לא מארם, לא מלוד ולא מרוי, אנחנו מאשור. כן? אנחנו בני. ואחר כך שוב פעם מתפרר, בני שם אתם תקראו אותם בתורה, תדעו עד שהולך ומתלבן, קליפות כולם יוצאים עד שנשאר הנקודה הטובה ביותר. כמו כל דבר ודבר. יש בו הרבה פסולת, הרבה פסולת, עד שאתה לוקח את הנקודה החשובה ביותר. עכשיו, עד שמגיעים אנחנו 10 דורות, מנוח עד אברהם. מתחילה היו טובים,
אברהם מתחיל להתנפות, להתנפל, להתנפל עד שמגיעים לאברהם אבינו. אברהם אבינו החליט שיש אלוהים. חושב, חושב, העולם הזה מה? מי ברא שמיים, ארץ, כוכבים, מתחיל להסתכל, יש כאן עניין, זה לא סתם מקרה, ותוצא הארץ. יש משהו, הוא עד 48 שנה, הוא חוקר, והוא עובד עבודה זרה. הוא היה עם אביו, אביו מוכר פסלים, תרח אבי אברהם, מוכר פסלים ושם אותו, הוא הולך, זהו, אומר לו, תשמע, אתה תמכור, הוא מוכר. הגדה מספרת לנו על זה, אחר כך, כשהוא הגיע לכאן מסקנה, מה זה פסל? פסל מעשה ידי אדם, אדם עושה פסל, אם משתחווה לו, זה טיפשי כל כך הרבה. אבל העולם כולו היה טיפש, הוא אומר, זה מה? ואיך התחיל העולם לרדת בכלל? באמת הם חשבו קודם כל, הראשונים, ידעו, הנוח גדל בניו, שמעבד יודעים כולם שהיו במבול, וראו המבול איבד הכל, ונשארו הם. אז הם היו מוכרחים, הם היו מאמינים באלוהים, אבל לאט לאט האמונה באלוהים התחילה לרדת מפני שאת האלוהים לא רואים, זה רק במחשבה, והמחשבה מתחילה לרדת, ואז אומרים, זה לא ייתכן, איפה אלוהים, רחוק מאיתנו, אנחנו זה, אז התחילו להאמין שהוא משרה שכינתו, את השראתו על מה שהוא, והתחילו לעבוד את ההשראה שלו, אז התחילו לדמות להם, זה פסל, וזה דמות, זה וזה, מכאן התחילה הירידה, אבל אברהם אבינו, מגיע 10 דורות. יש שינויים בעולם, אנחנו עובדים את כל אלה. אז תקראו בעגלה, יש הרבה סיפורים, היה לנו את... אביו פעם שם אותו שימכור לו פסלים, וכל אחד בא, אני רוצה איזה אתה רוצה, זה רוצה פסל אליל גיבור, נותן לו איזה תמונה של גיבור, זה רוצה כזה, זה רוצה יפה, נותן לו. היה מסחר. אבל אחד אומר, מה אני עושה כאן? אחרי שהכיר שינויים, מה, אני מטעה את הבריאות? לקח, יום אחד לקח פסלים, כל אחד אומר לו, אני רוצה זה, נותן לו את זה, זה, זה. יום אחד אומר, בבא. לקח את הפסלים, התחיל להכות אחד בשני, שבר לו. בא אביב אומר לו, מה קרה כאן? מה עשית? מה יש היום? אבל לא, מה אתה רוצה? האלים רבו ביניהם, אחד יקרא את השני, מה אני אעשה? צחק על אביב. אמר לו, מה, לפסלים האלה יש להם? אמר לו, אם אין בהם כלום, אז מה אתה עובד אותם? הכל זה מסופר, כן, ידע בגלל. עד שמגיע אברהם אבינו לאחד, ואז אברהם מגייר את האנשים, ושרה מגיירת את האנשים, ומתחילים לגייר להתחיל העולם. ואז התחילים האנשים, התחילו להבין איזה בזה. אחר כך, אבל עדיין, לכן היו מגיירים. אחר כך נולד לו יצחק, כמובן יצחק ובנו, אז הוא לימד אותו טוב מאוד. ואברהם יצחק ליעקב, יעקב ועשיו גם כן, זה לא, זה ניפוי ובירור, עד שמגיעים לנפש הקדושה, שהיא ממשיכה את השושלת העיקרית. וככה מגיעים אנחנו. היסטוריה ארוכה מאוד, אפילו ישראל, היו עובדה מתחילה, עובדה עבודה זרה, אבותינו, כן? למה שהם גדלו בין הגויים והכל, ולא יודע, עד שבא מעמד הר סיני, ואז כבר הכירו כולם, ועבדו כולם את השם. ראו בעיניהם ניסים ונפלאות, כאילו היינו רואים אותם, לא היה, בכל הדור שלנו כולם היו אחרת לגמרי, כן? אבל לא. ובינתיים, ואז התחילה כשהתחילו 12 שבטים, אנחנו יודעים, גם בארץ התחילו ללמוד מהגויים עם הכנענים ושוב פעם, וזה התגלגל כל כך הרבה סיפורים על הגלות שהגיעה עד היום אנחנו. זאת אומרת, יצר האדם, מה זה יצר? זה בא ממילת ציור. מילת יצר, היסוד שלה, זה היה כמו ציור, צדיק רש, כן, לדמות. ואפשר לומר אולי גם באותיות אחות רץ. מה פירוש רץ? המחשבה היא רצה מאוד מאוד. אתה יכול לחשוב בעניין הזה, בשנייה אחת אתה עובר לעולם אחר לגמרי במחשבה שלך. אתה עוסק בביזנס, פתאום בא לך איזה רעיון אחר. חפשת מעולם לעולם לעולם. לכן היצר הוא עניין כוח מחשבתי עמוק מאוד מאוד. אתה יכול לפעמים במסגרת, אתה רוצה להיזכר דבר שהיה לפני 30-40 שנה. אתה מרכז את המחשבה, אתה עובר לעולם אחר לגמרי. ואם אתה בלימוד, בעיון, מדמע עניין לעניין, בנושא שלמדת, זה כוח ציור רוחני גדול שיש באדם. זהו צלם אלוהים עשה את זה. צלם פירושו, היסוד של מילת צלם היא צל. צל. זעיר מאוד מהחוכמה האלה, את מה שנתן לאדם. והאדם צריך לדעת לפתח את השכל הזה, את הצלם הזה. עכשיו כשאנחנו באים לכאן, אנחנו רואים איפה אנחנו, איזה מילה הגענו. האל, האל, האל,
האל הגדול, אנשי כנסת הגדולה שסידרו את התפילה, תקינו להתחיל את ברכת אלוהינו, אבותינו, אברהם, יצחק, לעבוד בצום אלוהות וברך, ושלושתו ארי השם, האל הגדול, הגיבור והנורא, גדול מבחינת הגודל, גיבור מבחינת הכוח, נורא מהיראה, על ידי שהוא גדול וגיבור, אז הוא נורא. כן? מרעים, מלשון יראה, יראת השם באה מכוח, כשאתה מתאר לך, מה זה יראת השם? כשאתה מתאר לך שיש כוח עליון אדיר, שהוא מנהל את העולם ושולט, אתה שולט בכל מכל כל, והוא יוצר הכל, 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 אתה קורא, אתה מלא יראה. אתה מתפלל, אין לך את הנועה, אתה לא מרגיש את היראה ככה. אבל כשאתה תתחיל להתחשבונן, בפני מי אתה עובד? עומד לפני בורא העולם, בורא עולמות עליונים שאין להם קץ, המאורות, הירח, הכל הכל, מנהל את העולם כולו. אתה מתחיל לחשוב כוח אדיר בעולם. זהו, אז אתה כולך מדי יראה מאת השם. זה לא בתקף, זה רק מתוך ריכוז מחשבה. כן? זה כמו ביסודי התורה, בפרק שני של הרמב״ם, הוא אומר שאם אדם הולך ורואה כל מעשה בורא עולם ומעשה בראשית, מה רבו מעשיך? ואז הוא הולך אחורה ויראה שבורא עולם, זה אל הגדול, כשרואים את גדולתו וגבורתו, אז באים ליראתו. הנה, הגדול שאין קץ לגדולתו, הוא מקומו של עולם ואין העולם מקומו. הוא מקומו של עולם, כלומר העולם כולו הוא ברא אותו ויחלק אותו, הוא בעל הכל. וכדברי דוד, ולגדולתו אין חקר. פרעה בעצמו אמר, אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים, עובד האלילים הגדול במצרים שלו, האלילים הגדול, כשראה בקריאת ים סוף, בכל העניין הזה, אמר, אתה ידעתי כגדול לנו כיהודים, כי בדבר אשר זדו עליהם, בכל העניין של ישראל מצרים. זה הגדול, אין קץ לגדולתו. הגדול במה? בנפלאותיו הגדולות ביציאת מצרים. וכדברי יחזקאל על מלחמת גוג, איך כתוב שמה? ככתוב, והתגדלתי והתקדישתי לעיני גויים רבים. מה פירוש התגדלתי? שבעיני כל העולם אומרים שאלוהים הוא גדול מאוד, התגדלתי והתקדישתי. הגיבור בבריאת השמיים וארץ וכל אשר בם ובהנהגתם, וכן מלכין על הרעמים, ברוך שכוחו וגבורתו מלא עולם. והנורא, מעומק החשיבה בעוצם גדולתו וגבורתו, מגיע אדם ליראה אותו. וכדברי דוד, גדול אדוננו ורב כוח נתבונתו, אין מספר, אין. אלו הן נוראותיו, מה הם? שאלמלא מוראו של הקדוש ברוך הוא, האך אומה אחת יכולה להתקיים בין האומות. כל העולם רוצה לחסל את ישראל. תתבוננו, כמה רדפו אותנו? עדיין רוצים. כל הדורות. ואנחנו קיימים. אנחנו אלפי שנים מיום שקמנו. קם פרעה מלך מצרים, קמו עמים אחרים, באה גלות בבל, באה אשור, עם ישראל קיים. כל העמים גמרו. היו אומות אדירות ששלטו בכל העולם. אשור הייתה ממלכה אדירה מאוד, וכשאת בבל הייתה גדולה מאוד, וכשבאה רומא, יוון, התפשטה בכל העולם, עד אלכסנדריה של מצרים, והשתלטה בכוח. מה היה היום? טיק-טק. ויש אומות שנעלמו מהאופק בכלל. ועם ישראל חי וקיים. ותמיד עם ישראל הוא הכי מצליח, אה? הוא נמצא בין הגויים, הוא הסוחר הטוב, הוא יודע לעשות, הוא החכם, הוא ממציא פילוסופיה, פילוסופיה הוא במדעים, תמיד תמצא באופן יחסי בעולם, היהודים הם ש... רוב המדעים בעולם היהודים. מבחינת הכמות שלהם שהם קטנטנים וכל כך מיליונים, מיליארדים של גויים.